ארבל, קודם זרקת איזה מושג שממש אהבתי ושככה הגית, אני העתידית. למה התכוונת? אני העתידית, זה אומר שכשאני יוצרת תשתית סדר איכותית, אני חושבת עליה, על האני העתידית, שבעצם הולכת לחפש את הדבר הזה ושיהיה לה קל הרבה יותר למצוא אותו. והדבר הזה יכול להיות חפץ, יכול להיות פיסת יכול להיות... מידע. כן, יכול להיות חפצים בבית, יכול להיות במידע האישי, בכל מקום. זאת אומרת שאולי אני עכשיו... יקח לי דקה לסדר משהו, אבל אני אחסוך לעצמי שעות נכון. בעתיד. אהבתי. תשתית סדר עם חשיבה. אהבתי מאוד. כן. יאללה, שנעשה פתיח ונתחיל? קדימה. יאללה. אז שלום שלום, אני דבי קצב, בעוד פרק בפודקאסט המתקצבת, תוכנית, אתם כבר יודעים שבה אני מסבירה בשפה מובנת, עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו, נותנת דוגמאות, טיפים, המלצות, מביעת הדעות שלי כשצריך, הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר מבחינה כלכלית, בדגש על עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. הפרק הפעם על נושא שאני אישית מאוד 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 אוהבת ויש לו קשר משמעותי לתחום העיסוק שלי ולכסף כמובן. אפשר אפילו לומר שאני די ניט פריק, ככה קוראים לי חבריי, מכריי, משפחתי. אני מאוד אוהבת לסדר את הבית, להעיף דברים שאינם נחוצים, שהסביבה שלי תהיה אסתטית, רגועה לעין. יותר מזה, חשוב לי מאוד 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 שכל המידע האישי הנוגע אליי, למשפחה שלי, לעסק שלי, ללקוחות שלי, יהיה מסודר, מאורגן, מנוהל, בעיקר במחשב, בטלפון ובענן, אבל גם פיזית. כי לפעמים יש מסמכים שחייבים לשמור כמסמכים פיזיים, hard copy מה שנקרא, ולא רק כקבוצים דיגיטליים. ההבדל הגדול בין ארגון פיזי לארגון דיגיטלי הוא שארגון פיזי הוא הרבה יותר ויזואלי, כי הוא משפיע על סביבת המגורים או סביבת העבודה שלנו, בעוד הארגון הדיגיטלי הוא תחום בתוך הטלפון, הענן, המחשב, וקל יותר להתעלם ממנו, לא לראות אותו. עכשיו, לאחרונה התחלתי לחקור את הקשר הזה שבין האהבה שלי לסדר וארגון לבין ניהול כלכלי אישי, וגיליתי שיש קשר מאוד מאוד חזק בין שני הדברים, סדר וניהול כלכלי. אז החלטתי שהכי טוב יהיה לדבר על הנושא עם מומחית לארגון וסידור הבית. ולמזלי הטוב הכרתי את ארבל אורפז, הלוא היא ארבל לקאסה, קאסה, או קאזה? קאסה. כן, כמו בספרדית, שאני דוברת את השפה. נכון. <laughs> שיש לה עסק בדיוק בתחום הזה של סידור בתים ומעברי דירה, ושפעילה מאוד גם בפיתוח כל התחום בישראל. אז ארבל, ברוכה הבאה לפודקאסט, לפודקאסט המתקצבת. כיף. איזה כיף להיות פה. <laughs> תודה שהגעת מתל אביב, להוד השרון, כדי שנקליט פה ביחד באולפן הביתי שלי, של המאזינים ולמאזינות שלנו תהיה חוויית האזנה נעימה וחלקה. אז אני אשמח אם תציגי את עצמך קצת יותר. בכיף? אז uh, אני ארבל, קוראים לתחום שלי סידור בתים, לכן אני מסדרת בתים, אבל זה הרבה מעבר, קשור לארגון הבית, לארגון החיים, לניהול הבית. בצורה שבה בעצם הבית ישרת אותנו וייתן לנו מענה לצרכים שלנו ולנוחות שלנו בחיים בו. בעצם איך עושים את זה? במפגשי סידור, במעברי דירה, בכל מיני דרכים שבהם אני עוזרת ללקוחות שלי, גם בייעוץ, לעשות את הארגון והתשתית של הסדר בבית בצורה שתהיה מותאמת אליהם. ואת מגיעה ללקוחות מן הסתם אליהם ביתה, באזור המרכז רק, כי את גרה בתל אביב. באזור המרכז, אולי בעתיד תהיה התרחבות, אבל כרגע כן. אוקיי, okay, ואני מבינה שאת מאוד מאוד אוהבת את זה, מאוד אוהבת להגיע לבית וממש לעזור פיזית עם הדבר הזה, שהרבה אנשים שונאים, אני לא מבינה איך הם שונאים את זה, כי אני כל כך אוהבת את זה, אבל uh, הרבה אנשים, אני יודעת, לא קשה להם מאוד, או, ש... או שקשה להם או שהם שונאים או שניהם, נכון? יש איזשהו קושי, זאת אומרת, כשפונים אליי זה מגיע מאיזשהו קושי, כל אחד במקום שלו, אבל אני מאוד נהנית להגיע לאנשים ולעזור להם לראות את זה בעין טובה, עם חשק וכיף. ועם חי, חן וחינניות שלך. לגמרי, כן. לגמרי. ולפני ואחרי זה כזה תענוג וואו. לראות את התוצאות האלה, נכון? ברור, זה באמת, אפשר לומר, סיפוק מיידי. נכון. כלומר, מגיעים, השינוי מתחולל. אין כזה דבר שלא קורה שום דבר, והאנרגיה הזאת של השינוי... וזה משהו שבאמת השינוי יכול להיות ממש מהיר. נכון. בניגוד לכל תהליך אחר שעושים בחיים, אם זה כושר, או דיאטה, או ניהול כלכלי, או אפילו שיפוץ של בית, זה דברים שלוקחים של זמן. פה את יכולה ממש, אפילו בכמה שעות או כמה ימים, לעשות שינוי מטורף. נכון, לשנות נכון. חיים. ממש. אז זה לא סתם עוד פעם. את גם מאוד פעילה ברשתות ועושה סרטונים מאוד uh, חמודים וכל מיני טיפים uh, מאוד מאוד uh, שימושיים שגם אני מאוד אהבתי. Uh, הרבה מהם אני כבר גיליתי שאני כבר עושה אותם אז היה לי כאילו <laughs> כזה טפיחה על השחם, וואלה אנחנו חושבות אותו דבר. זה מגניב כי יש אנשים שזה פשוט עצלם בדם העניין של הסדר החשיבה של הסדר אבל יש אנשים שמבחינתם אפילו הטיפים הכי קטנים שבעיניים הבסיסיים ביותר. להגיד על המכסים של הסירים שעשית לאחרונה. נכון אז יש אנשים שזה מיינד בלואוינג בשבילם זה ממש דבר חדשני. לא אני בכלל אני אוהבת את כל הלייפהקס האלה אז זה מבחינתי כאילו אני כל הזמן אני רוצה להירגע אני צופה בלייפהקס <laughs> <laughs> זה <laughs> <laughs> באמת <laughs> מרגיע כן okay, אוקיי לא, יש עוד דבר שאני מאוד אוהבת <laughs> הנה עכשיו מספרת דברים אישיים פה <laughs> אני אוהבת סרטונים של תסרקות אלה שעושות לבד את כל התיקוקויים וכאלה ש... מכירה את אלה? כן. כן, יש לעשות את כל מיני, את יודעת, פתאום, הן ממש מדגימות איך לעשות את זה. אני אף פעם לא מצליחה, אבל אני אוהבת לראות את זה. <laughs> <laughs> זה <laughs> יפה, זה אסתטי. זה אסתטי <laughs> וזה... העין שלנו נכון. ממש מקבלת סיפוק מלראות דברים אסתטיים, זה אחת הסיבות שסדר, זה דבר שכיף מאוד לראות. נכון, וכאילו הרשתות נוצרו בשביל הדברים האלה. אז ספיקינג אוף אוף דעת, לך לצפות בסדרה The Home Edit? כן, האמת שלא ראיתי הרבה פרקים, ראיתי ממש מעט, אבל ממה שאני ראיתי והבנתי גם מהגישה שלהן, זה הרבה יותר מתאים לבתים גדולים וכזה... כמו בארצות הברית, שזה... כמו בארצות הברית. נכון, כן. יש הרבה שטח, יש הרבה מקום אחסון, זה פחות קצת מתאים בסגנון לאוכלוסייה ולבתים בישראל. בגלל שכדי ליצור איזשהו סדר, שהוא הכל בקופסאות וצנצנות ונורא אסתטי ויפה ו... ולפי סדר הצבעים של סדר. הקשת. <laughs> כן, כן, לפי קשת הצבעים. זה הרבה פעמים לא פוגש את הלקוח הישראלי. זה לא מציאותי. Uh, זה לא מציאותי כי זה גם משהו שחייבים לתחזק. Uh, והרבה פעמים אנשים פונים אליי עם בתים אמיתיים, מה שנקרא. בתים, דירות. Uh, כן, דירות. עם מחסור במקום, דווקא מצוקה באזורי אחסון, ולכן ליצור משהו שהוא כזה נורא אינסטגרמי ויפה ונקי, זה לא תמיד מסתדר, אבל זה מאוד מספק. כמו נכון, שאמרנו מקודם. אז, אה, אה, ואת עוקבת לכם באיסטגרם? יצא לך לעקוב קצת? יצא לי לראות. אה, אני, אני קצת אוכפות. אני חושבת שיש שעונה שנייה ח... שמתחילה עוד, עוד מעט, אגב, בנטפליקס, כן. וזה, עוד פעם, זה כאילו רוצים להעביר כמה שעות בכיף כזה לנקות את הראש, זהו. אולי לקבל איזה טיפ או שניים, כי אגב אי אפשר למצוא גם את הפתרונות אכסון שלהם נכון, בארץ ואני ניסיתי. נכון, שזה עוד הם, בעיה. הם, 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 הם בעצם מהקונטיינר סטור, נכון, כל, רוב המוצרים שלהם, שאין אותו בארץ, אבל יש משלוחים יקר אבל, יקר בטירוף, כן. לא שווה. יש כמה <אח> כאלה יוזמות בארץ שכן מביאות את העניין הזה של כל הכלי אחסון השקופים. הם, לשוק הישראלי, זה עדיין בחיתולים, לדעתי. אז יש לנו פה עסקי, אה, אה, בואי. נכון. <laughs> למרות שהפשן שה, <ה>, <laughs> שלי במקצוע הזה הוא בכלל לא מהמקום הזה. יש הרבה פעמים שאני לוקחת את האביזרי החסום שיש בבית, כולל הקופסאות אוכל mm, הפלסטיקיות. כאילו להשתמש במה <laughs> <ומשתמש laughs> <עם משתמש laughs> שיש. להשתמש במה שיש, אני מאוד אוהבת, אבל הדבר הכי חשוב לי זה התאמה אישית ללקוחות. כאלה שמאוד חשובה להם אקולוגיה ושימוש חוזר, אז אני אעשה אז איתם בכלל, את זה. אז בכלל, כן. ויש את אלה שהם יגידו לי, תקשיבי, תלכי למקסטוק, תקני הכל. כל מה שאת חושבת שצריך, אנחנו נשתמש ויהיה בסדר. ומקסטוק יש להם ו... מספיק דברים כאלה? כי אני חיפשתי, ולא, את יודעת, לפעמים יש, לפעמים אין, זה לא, זה לא כל הזמן, זה לא קבוע. באיקאה יש מלאי שחוזר על עצמו, ואפשר גם לראות נכון. באתר שלהם ולהתעדכן, אבל בכל חנויות הסטוק, ויש הרבה נהדרות, יש מלאי משתנה. דן, זה לא... זה לא... בדיוק בסגנון של ה-container store, שיש נכון. איך שהוא ייחודי שם, אין ספק. האסתתיקה, אז גם אני מאוד אוהבת כן. אותם, אבל שוב, בקטע יותר של לראות את זה בטלוויזיה כסוג של entertainment כזה, בידור. לגמרי. <אז> אבל, ואגב, קצת יותר מאשר אני מתחברת לסגנון של מריקונדו. היא יותר, יותר מדי סטרילית בעיניי, גם בעינייך? אני אגיד לך מה. אני חושבת שזה באמת הדגש האישי שלי, אני אוהבת להסתכל על הלקוחות שלי, לשאול אותם שאלות, ומתוך זה להבין מה הכי טוב עבורם, להגיש להם מגוון אופציות. ללכת עם גישה אחת, אחת. זה קצת פחות הסגנון שלי, אני אוהבת... אני אוהבת אה, אה, להסתכל על הבית, להסתכל על אנשים, לראות את נקודת המוצא ולחשוב יחד איתם לאן הם רוצים להגיע. אבל את לא עושה תהליך כזה של שחרור חפצים, להגיד, does this spark joy וכאלה? אני יותר במובן הפונקציונלי. אוקיי, okay, אני איתך, אני, אני גם אוהבת, פרקטית אה, כזה. יש אזור של נוסטלגיה, יש אזור של דברים שהם רק אה, מחממים את הלב, אבל אין בהם שימוש ביומיום, זה האזור הנוסטלגי. אותן, אפשר פשוט לסדר נכון. אותם בצורה אסתטית, שלא תתפוס יותר מדי מקום, במקום לשחרר אותם כמו... שהיא אומרת. נכון. אני, אני, אגב, אני גם בדעה שלך, אם הכל מסודר בצורה אסתטית, נקייה, ולא תופס יותר מן המקום, אפשר גם להשאיר, כי יש לזה מקום בחיים שלנו. כן? אוקיי, זה יפה. זה עושה טוב. אנחנו באמת מסונכרנות, ובואי נדבר ככה, נתחיל לה, להיכנס לעומקו של הנושא בעצם, שכמו שאמרתי, כשעשיתי ממש מחקר על העניין הזה של הקשר בין סדר לכסף, וגיליתי המון המון הקשרים. והרבה ממה שאנחנו נדבר עליו היום בפרק הזה בפודקאסט לקוח מכתבה מעולה אה, בדיוק בנושא הזה באנגלית מאתר שנקרא money crashers אני אשים לינק בנוט של הפרק. ולקחתי את כל מה שהם המליצו עליו, אנחנו נדבר על, ה על כל, ה... לא המלצות, סליחה, על הקשרים. סיווגתי את כל הקשרים בין סדר, סדר הבית לכסף, לתוך ארבע קטגוריות. ואנחנו נדבר על כל אחת, ונשתף בסיפורים מהעסקים שלנו, מהעסק שלך, כדי להדגים בעצם אה, כל קשר כזה. ויש הרבה קשרים, כמו שאמרתי. אז אה, נתחיל בקטגוריה הראשונה. בית מסודר חוסך לנו כסף, נכון? כן, okay, ומצאנו, בוא נראה, חמש סיבות, כן, חמש סיבות איך הוא חוסך לנו כסף. A, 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 addos, דרכים, בוא נקרא לזה, הדרך הראשונה, כי כשהבית שלנו מסודר, אז קל לנו לראות מה יש לנו, מה חסר, וככה אנחנו לא קונים דברים מיותרים או כפולים, שכשהבית מבולגן אנחנו פשוט לא מוצאים אותם, אנחנו חושבים שאין, ואז אנחנו רוצים לקנות, ופתאום, אה, גילינו שיש, וסתם קנינו, נכון? Pinch? נכון, בדיוק העליתי תמונה השבוע עם מלא מפיות, הרימה מטורפת של מפיות, שפשוט מצאתי בסידור עם מפיות לקוחות. ניה? מפיות נייר? מפיות. אוי. כן. בכל ביקור באיקאה הם קנו עוד חבילה, טוב. וזה התבר... שכחו? שכחו שיש להם את זה. שכחו, למה? כי זה לא היה במקום אחד, וגם או. הם מאוד אוהבו את זה, אז את יודעת, זה כן, חוזר על עצמו. כן, גם, גם זה נמצא ממש בקו קופות. נכון, כן. יש אנשים שזה קורה אצלם עם שקיות זבל, עם uh, מרכך ושמפו, או uh, עם סבון כלים. כן. אצל כל אחד זה במקום אחר. ועוד דבר, ש, um, כשעושים סדר, באמת מוצאים אבדות. ואז לא קונים למשל עוד אקסטרה סמיכה שבדיוק הילד היה צריך. ו... אמנ... ועוד דברים נחמדים שאפשר למצוא? מאני מזומני. כן. <laughs> מדהים. <laughs> ולא רק בכיסים של, ה... <laughs> של מעילים, נכון? באיזה מעטפה או בתוך איזה גרב שנשכחה. גרב. בגירת, <laughs> כן, יש כל מיני, מיני דרכים לאחסון מזומן שיצא לי לראות. וזה ממש כיף. כן, זה, זה באמת מצאים. כאילו דרך לעשות כסף. נכון. אבל, אבל זה גם, זה, זה הנגדורת הנחמדה. צ'קים אבודים. ושכבר מן הסתם אפשר להפקיד כי הם כבר יותר מחצי שנה, כן. אבל שזה בכלל מצער. נכון. אז נכון, אז אנחנו בעצם יכולים לחסוך כסף כשהבית מסודר, כי אנחנו יודעים מה יש לנו ואנחנו לא מיד הולכים לפתרון הקל של בוא נקנה. נכון. נכון, זה דרך אחת. עוד דרך, כשאנחנו, בעצם בתהליך הסידור והעפת דברים מהבית, זה תהליך שגורם לנו להבין על מה אפשר לוותר לגמרי בחיים שלנו. ולקחתי את זה מה, מהכתבה, אנשים מדווחים שמרגישים ממש שמחה, אחרי שהבית שלהם מסודר, בטח את תכף תספרי לנו על זה, בגלל הרגשה של קלילות שבאה עם זריקת הדברים, וגם ההפך הוא הנכון. אספנות גורמת לנו להרגשת כבדות ומתח. אז אם אנחנו רוצים להיפטר מההרגשה הזאת, מהמתח, רובנו הרי רוצים להיפטר שלא יהיה לנו מתח בחיים, אז אנחנו פשוט יכולים לקנות פחות, נכון? אז בקיצור, כן. סדר עוזר לנו, עוזר לנו להיות צרכנים נבונים יותר, כי כשאנחנו רואים במהלך תהליך הסידור את כל הדברים שאפשר לחיות בלעדיהם, ולחיות טוב בלעדיהם, יש לנו מוטיבציה לקנות פחות, אחר כך, והנה, חסכנו כסף. נכון, גם... לפעמים אנחנו קונים כי יש לנו תחושת חוסר, וכשאנחנו מסדרים את הבית ורואים הכל, יש לנו תחושת רוויה של הנה, יש לי את כל מה שאני צריך. אז אני לא שאני צריך רוצה. למהר לקנות. נכון, זה, זה, זה מפחיד את הדחף. נכון, לפעמים. ויש פה גם את הקטע הטכנולוגי, נכון. שדיברנו עליו ככה קודם, נכון. ספרי לנו קצת. אז בעצם לפעמים קורה לי שלקוחות רוכשים שואב אבק חדש, ידני כזה, נגיד דייסון, כן. ושואב האבק הישן מאוחסן נכון, לו לא במחסן, כן. ונשכח, אותו מתישהו אולי זה יתקלקל אנחנו נשאיר אותו ליתר ביטחון אז שוכחים ואז בעצם כשעושים סדר מקבלים החלטות לגבי החפצים האלה שנשכחו ויכולים לפנות מקום מקום פיזי פיזי כן ואו להחליט שלמשל אנחנו. לא צריכים את הדבר הזה גם בגרסה החדשה שלו. נכון. נכון? שאנחנו יכולים לוותר על זה לגמרי. כל מיני מחשבים נכון. אלקטרונים שקנינו, אחר כך קנינו, שכחנו מהם, אחר כך אמרנו, טוב, אנחנו אולי נקנה עוד אחד, פתאום עושים סדר, מוצאים אותו, אומרים בעצם, אנחנו יכולים לוותר על זה לגמרי. נכון? ואז נכון. אנחנו הרבה יותר כלילים. אוקיי, אז בקיצור, תהליך הסידור ועשיית הסדר עוזר לנו להחליט החלטות צרכניות טובות יותר, ש... באופן טבעי, mm -hmm. החלטה צרכנית טובה היא תחסוך לנו, תחסוך נכון. לנו כסף, לדייק. תחסוך לנו כסף, בדיוק. לדייק את התכולה של הבית, לדייק את הצרכים והרצונות שלנו. גם בקניות עתידיות, כלומר, גם. אנחנו יכולים, אנחנו יכולים לוותר על דברים, כי אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לחיות טוב בלי זה. נכון. והנה, חסכנו כסף. אוקיי, עוד דרך אה, שהבית המסודר חוסך לנו כסף, כשהבית מסודר אנחנו זורקים פחות לפח. מחקרים מראים, אני יודעת שאנשים אוהבים לשמוע מחקרים, שאנחנו זורקים בין 20 ל-30 אחוזים מכל המזון שאנחנו קונים, שזה המון בממוצע, וזה ממש, תרתי משמע, כסף בפח. כשהמטבח מסודר, המזווה, המקרר, הפריזר, קל יותר אה, לזרוק פחות. אנחנו רואים ויודעים בדיוק מה יש לנו, מהם תאריכי התפוגה, התוקף. קל לנו לגשת ולהוציא את המצרך הזה מהפריזר לצורך העניין, אז יש פחות סיכוי שהמזון יתקלקל וייזרק לפני שנספיק להשתמש בו. אה, כשמזון, אנחנו, אני חושבת שרובנו יודעים שהיא אחת הקטגוריות הגדולות בתקציב שלנו, בין 15 ל-20% אחוז מההוצאות של כל משפחה הם על מזון. אז אם אנחנו נקפיד על סדר, נוכל להפריט את האחוזים האלו, לפחות לשאר ב-15% אחוזים ולא ב-20, ולהוציא פחות על מזון, וככה יש לנו כסף לדברים אחרים, לחיסכון. כן. כן. במזון זה גם הרבה פעמים אנשים מגיעים למצב שיש להם רשימת קניות קבועה. והם לא מסתכלים בכלל אם צריך. נכון, הם פשוט קונים. מסתכלים אם צריך וגם מת, מ מ כבר מתקבעים על מזון מסוים. וכשאנחנו עושים סדר, זה בעצם מאפשר לנו באופן מרוכז, נסתכל על המציאות בעיניים. להסיק את המסקנות מתוך מה שאנחנו רואים שנזרק. למשל, הרבה פעמים אנשים אומרים, אני אהיה בריא עכשיו, אני אקנה עדשים, או כל מיני קטניות כאלה מיוחדות. אחרות ובסוף זה מגיע למצב שזה פג תוקף וזורקים לפח. ואז קונים שוב? <laughs> <laughs> ואז יש כאלה שיקנו שוב כן. אולי באמת כל אחד וההתנהלות שלו בעניין הזה אבל אבל בעצם. לפעמים לעשות את הסדר דווקא גורם לנו להבין, אוקיי, אז אני רוצה להשתמש בזה. זה עומד לפוג תוקף או לא. הנה, בוא והנה... נשתמש בזה לפני כן. שבתוקפו יפוג. אז הנה, ביום שבת אני אכין את התבשיל הזה שתמיד רציתי. נכון, ואז, הנה... ואז השתמשנו בזה, צרכנו את זה, אכלנו את זה ולא זרקנו את זה. נכון. אז הנה, זה עוד דרך לחסוך, כי זה השתמשנו במשהו שכבר היה לנו, במקום ללכת לקנות עכשיו משהו נוסף. נכון. יפה. אז הנה עוד דרך לחסוך כסף על ידי סדר. עוד דרך רביעית. סדר עוזר לנו להפחית גם בהוצאות הגדולות. אני נתקלת בזה הרבה, אנשים שקונים, שמרגישים שהם חייבים, חייבים, צריכים ממש, must מה שנקרא, לקנות דירה גדולה יותר, או לשכור שטח אחסון חיצוני, רק כדי שיהיה להם מספיק מקום לאחסן את כל הדברים שלהם. אם הם היו, או לו, הם היו מסדרים וזורקים, אז בטוח שהרבה מהדברים, הם, הם היו מגלים שהרבה מהדברים לא צריכים לשמור, או שאפשר לסדר את הכל בצורה יותר חכמה, והיו יכולים להסתדר עם אותה דירה, או אפילו עם דירה קטנה יותר. נכון. וזולה יותר. אז את נתקלת בזה? בטח, זה אחת הסיטואציות שבהן אני מגיעה לאנשים. כשהם עוברים דירה, או לפני שהם כזה כבר, טוב, אנחנו חייבים עוד מקום, אנחנו קונים עוד ארון, או אנחנו באמת לוקחים איזה מחסן נוסף לאחסון, רק כדי לאכלס את כל הדברים שלנו ולהימנע מלהתמודד איתם. אז באמת, הרבה פעמים כשאני מגיעה לאנשים, אני בכלל עושה איתם את החשיבה המקדימה של רגע, לפני שאתם קונים את הארון הזה, בואו נסתכל על מה שאתם רוצים לאחסן בו. בואו נראה מה זה מכיל, והרבה פעמים אני גם מצליחה לעזור להם להשתמש במה שכבר קיים בבית, פשוט בצורה איכותית יותר, טובה יותר. יש איזה מונח כזה שאת משתמשת בו פה, נדל"ן אחסון? נכון. ספרי לי על זה. אז נדל"ן אחסון זה בעצם הנפח שיש לנו, שיכול, שאפשר לאחסן בו חפצים, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלות החשובות. האם זה שווה את המקום שזה תופס בבית? בכלל לפני שאנחנו מאכסנים <אז> את זה. נכון. אולי לא שווה לא בכלל לשמור את זה. <אז> זה במעמד <אז> הסידור עצמו. שעושים מפגש סידור, <אז> או שלוקחים, סוגרים איזשהו זמן בלוז, או, או ספונטנית מתחילים לסדר. אז לשאול את השאלה הזאת נותן, עושה הרבה מאוד שכל כדי להבין האם אנחנו באמת צריכים עוד אחסון, או לא צריכים עוד אחסון, האם הדברים האלה שווים את המקום הזה? ובעצם גם אם זה לא נמצא בתוך אורון, וזה משהו שיושב בחוץ. כן. רדיאטור, <אם> לא יודעת מה, אפילו רהיט קישוט. מסוים, אפילו עוד קורסה. כן. זה תופס נפח, נפח של אוויר. נכון. אז זה, אה, יש לנו שטח בסלון, זה לא מזיק, שתהיה עוד קורסה. אבל זה כן משפיע על, ה, על התחושה בבית. על האנרגיות, מה שנקרא. על האנרגיה, על האוויר, כן. Okay. זאת אומרת שבאמת על ידי אה, ארגון, אה, גם כמובן השלכת דברים, אבל גם אם לא השלכה, הסידור יותר טוב של עם, עם, ה, אה, אה, עם, עם מה שכבר יש, או מקסימום בלקנות איזשהו פתרון אחסון אחר בדירה הקיימת, אנחנו יכולים להמשיך לחיות בה ולא ללכת לקנות דירה יותר גדולה בשביל, או שטח אחסון בשביל עוד דברים. נכן. אז הנה חסכנו עוד פעם כסף. נכון. ועוד דרך שבית מסודר יכול לחסוך לנו כסף, בית מסודר ונקי, פה נכנס גם הקטע של הנקי, תורם לבריאות, לבריאות פיזית ומנטלית טובה יותר. ככל שאנחנו בריאים יותר, כך גם ההוצאות שלנו בכלל בתחום הבריאות נמוכות יותר. ויש מחקרים שמצאו שסדר וארגון עוזרים לנו לקחת החלטות בריאות טובות יותר. אני אתן לכם דוגמה של מחקר שהראה שרמת הסדר והניקיון בבית אינם גורם שמשפיע על רמת הפעילות הגופנית יותר מאשר מידת ההתאמה של השכונה בגרים להליכות וריצות. זאת אומרת ש... Uh, ככל שבת שלך יהיה יותר מסודר ו ונקי, אתה תהיה תה, לך יותר מוטיבציה לצאת ללכת, גם אם אתה גר בדירה שהיא לא כל כך, סליחה, בשכונה שהיא לא כל כך מתאימה לזה. אוקיי? Okay? כי זה כאילו איכשהו גורם לך לחשוב יותר בריא, להיות יותר בריא, ואז אתה תעשה גם פעול, פעולות פיזיות כמו הליכה או ריצה, שהן גם בריאות יותר לגוף שלך, וגם בתחום התזונה. נבדקים, uh, עשו איזה מחקר ובדקו נבדקים בחדר מסודר, והם נטו לבחור תפוח כדי לאכול, בעוד נבדקים בחדר מבולגן העדיפו ממתק, שזה בכלל מדהים בעיניי, ואפילו כן. בתחום השינה, חדר שינה מסודר עוזר לשנת לילה טובה יותר. איך הדברים האלה, אה? מדהים. מדהים. Mm -hmm. מדהים כי זה כל הזמן הוכחה לדבר הטבעי הזה, ש, שפשוט זה, זאת הרגשה שלנו שנוצרת מסדר ומבלגן. ובעיניי זה ממש יושב על המקום האנרגטי, שסדר מביא איתו באמת רעננות, ניקיון והתחדשות. דברים שגורמים לנו לצאת לרוץ, דברים שגורמים לנו לרצות לחשוב על, בריאים, על הבריאות, גם על הבנה, על השינה. נכון. הלכלוך והאבק מביאים איתם אה, כבדות ותחושה של הזנחה. אפילו אם אה, באופן יחסי, אה, הבית די מסודר ונקי, אבל אם יש אה, מדפי ספרים אה, מאוד גדולים שמצטברות עליהם שכבות של אבק, יש לזה השפעה באנרגיה נכון. של הבית. אני כל כך מכירה את זה. אז יאללה, לנקות את הבית. כן, זה עושה שינוי מיידי. ונחסוך כסף, נכון. כי אנחנו פשוט נהיה בריאים יותר. נכון. נכון? זה כאילו שרשרת כזאת. הבית יהיה מסודר ונקי, אנחנו יותר נשקיע בבריאות שלנו, בכושר, ב... בתזונה שלנו, בשינה שלנו, ובסוף נצטרך פחות להוציא נכון. על, uh, על טיפולים ו, ועל תרופות ועל דברים כאלה. זה גם אינסופי, כלומר, מעבר, זה באמת שרשרת כזאת, וזה גם עולה ויורד בגלים. הבלגן והסדר לעולם יהיו חלק מחיינו. אתה צריך לטפל בזה כל הזמן, כמו נכון. כל דבר אחר שאנחנו עושים כל יום בחיים. אני תמיד אומרת, יש לי משפט כזה של, של ניהול כלכלי זה כביסה. כי אנחנו, כמו שאנחנו עושים כביסה כל הזמן, כי אנחנו צריכים שיהיו לנו בגדים נקיים וריחניים ו... אה, שלא, את יודעת, שיהיו לנו בגדים נקיים, אני לא צריכה להסביר למה צריך בגדים <laughs> נקיים, אז אה, אותו דבר, או, או לבשל. אנחנו צריכים גם לנהל את הדברים הכלכליים שלנו, ואותו דבר עם סידור הבית, זה לא פרויקט. נכון, כשמביאים אותך, נכון, זה פרויקט, אבל את מלמדת נכון. את התשתית כדי שיוכלו להמשיך לארגן את הדברים, את ה, או, או ליישם את הסדר, את כל הלוגיקה של הסדר ביום-יום, כי אין מה נכון. לעשות, צריך לעשות את זה, הבית זה מקום חי, המשרד זה מקום חי, ולעולם ייכנסו לזה דברים, דפים, דברים חדשים שתמיד צריך למקם אותם ולסדר. אותם. Mm -hmm. אז זה משהו שהוא, שהוא ongoing, זה לא, זה, לא, זה לא פרויקט, זה, זה משהו נכון. יומיומי. גם יש אם זה בא במגרלים, חלק... עדיין זה כן. כל הזמן. יש את החלק של הקבלת החלטות והביצוע של התשתית, כמו שהראית לי מקודם את התשתיות שאת עושה במסמכים, כן, אה, בחלוקה לקטגוריות כן. ותתי קטגוריות בתיקיות, אז יש את החלק הזה ויש את השגרה. את הרוטינה של להחזיר דברים למקום, לטייק, לארגן. ש, מה שאומרים, לכל דבר יש את הכתובת שלו. בדיוק. זה, זה. זה, זה ל ל לשייך את הדברים למקומם. כי אפשר ליצור תשתית סדר נהדרת, ויום אחד הבית נראה מתוקתק ומדהים, וכל דבר יש לו מקום. אבל אם לאורך זמן, חצי שנה קדימה, לא מקפידים להחזיר את הדברים למקומם, או, או להכניס את הדברים החדשים למקום שמתאים להם, אז uh, פשוט uh, זה חוזר, צריך ליצור תשתית מחדש. אז זה משהו שאני מאוד מנסה עם, ה... באמת בבית שלי יש לי שני מתבגרים שיהיו בריאים ובנים, אז אני, אני מאוד מנסה להכניס להם את זה שלכל דבר, הם די יודעים, אבל בני, בני עשרה מה לעשות, טינג'רים אז הם לא הכי מקפידים על זה, אז אני כל הזמן צריכה להזכיר להם, הכביסה הלבנה היא בסל הזה, והכביסה הצבעונית היא בסל, ואל תערבבו לי כי זה שני, שני מכונות שונות. אנחנו עדיין עובדים על זה, <laughs> וכנ"ל בחדרים שלהם, אבל הבסדר זה, זה חלק מהורות, כן, צריך כל הזמן כן. לחזור. בזוגיות לפעמים, mm -hmm. גם בזוגיות זה לא תמיד שכולם מסונכרנים על אותו היגיון סדר. נכון. צריך ליצור מערכת משותפת. נכון. <laughs> אז למשל בעלי וגם הילדים יודעים שכשהוא בא הביתה עם ניירת כלשהי, חשבונית, לא יודעת מה, מיד, הם יודעים כבר, שמים אותה לא בסלון, לא על לא השולחן של פינת האוכל, באים, שמים לי פה על השולחן, אוקיי, בחדר עבודה שלי, ואז אני מטפלת בזה. בודקת, סורקת, זורקת, שואלת שאלות, לא משנה מה מטפלת, אבל פה זה הכתובת של זה, הכתובת הראשונית. <עד> כן, יודעים שלא להשאיר לא לי את זה מפוזר, לא בחדרים ולא בשום מקום אחר, זה, זה הכתובת של זה, מפה אני אקח את זה הלאה. הרגלי סדר טובים. כן, <אח> אני זה, אמרתי לך, אני need freak, אני אוהבת כן. את זה נורא. מי שאוהב את זה, זה גם באמת יותר קל להניע את זה. אז אני מקווה שאחרי הפרק הזה יותר אנשים, ש גוב ש אנשים כן, לרצות לה... ולאהוב את זה גם. להיות עם חשק לסדר. כן, <אח> אני, אני באמת חושבת, אני מאוד מקווה <אח> שזה גם יהיה חלק ממה שאנשים יקחו מפה. טוב, אז עד עכשיו הבנו איך בית מסודר יכול לחסוך לנו כסף, עכשיו נסתכל על זה מנקודת מבט קצת אחרת, איך עשיית סדר בבית יכולה לעזור להגדלת הכנסה. מדהים. להביא כסף. אז את אמרת מרגש. קודם, מרגש. שלפעמים הם מוצאים כסף, ששכחנו ממנו כל מיני כסף מזומן, ואולי צ'קים שעוד אפשר להפקיד. נכון. אז זו דרך אחת. אז באמת אנחנו, כשאנחנו מסדרים, אנחנו נגלה דברים שכבר גם לא נחוצים לנו, שהם במצב טוב ושאפשר למכור, מה שנקרא יד שתיים. היום לא חסרים מקומות למכור חפצים ביד שנייה, אם זה בגדים, רהיטים, אביזרי אלקטרוניקה, אלקטרוניקה, גיימינג צעצועים. נכון, okay. ואז אנחנו יכולים למכור אותם, שזה כן, יש בזה קצת טרחה ועבודה, אני לא אומרת שלא, זה לא כזה טיקטק, זה לא בהכרח מהיר, ולפעמים צריך להתחיל במחיר יותר גבוה ואז לרדת. אבל זה, אנחנו יכולים, אני הרבה בדברים מכרתי, מלא, م, מלא. מדהים. וגם הילדים שלי עם האלקטרוניקה למשל, לימדתי אותם ברגע שהם כבר לא משתמשים באיזשהו פלייסטיישן שהוא ישן, רוצים חדש, אין בעיה, תעזרו למכור את הקודם, ואז יש לכם חלק מהכסף לחדש. זו חשיבה חכמה, זו גם הנאה באמת לכיוון של חשיבה עצמאית בעניין הזה, כאילו, יש, יש לי לקוחות שבאמת באופן טבעי, נהנים ורוצים למכור דברים רק מחפשים את ההזדמנויות להיפטר וככה גם להרוויח מזה כסף זה נותן להם ריגוש ויש אנשים שרק המעמד של לשבת עכשיו על ה... מרקט פלייס ולפרסם ואחרי זה לענות להודעות, כל זה מרגיש להם כמו טריכה נוראית, מעדיפים כבר למסור ולא להתעסק עם זה. אז באמת זה כאילו עניין שזה של אינדיבידואלי. שזה in, גם אפשרי לעשות את זה, יש הרבה מקומות שאפילו יבואו לך עד הבית כדי לקחת אם זה פריט שהוא נכון. באמת שווה את זה, ו וכל אחד שיבחר מה לעשות, גם אם בסוף לא עשית ממנו כסף, לא עשית מעשיית הסדר כסף, אבל תרמת שזה גם סוג של נכון הנאה. כי בעצם תרמת לזולת. למרות <אח> שהיום יש ריבוי חפצים uh, מטורף. גם, uh, גם בגדים או חפצים למסירה, לפעמים אין להם uh, מענה. אין להם כתובת, נכון. אין להם כתובת, זה פשוט... שזה בכלל uh, uh, כואב הלב. נכון, אז זה, זה החיים שלנו היום. והלך לשרפה <אח> <ו> <אח> בסופו של דבר, הוא מגיע הוא... לאפריקה, אני יודעת, כן. לאיפה. אפור... הפתרון הוא לצרוך יותר חכם, אבל נכון. uh, בעצם uh, רציתי רק לומר שלפעמים יש מצבים שבהם יש ממש חפצים עם ערך... אה, כספי או, או פרטי אספנות, הח... כן, כלי כסף, דברים כאלה אה, שלפעמים יוצא שאני פוגשת את זה בפינוי של אה, בתים של הורים. שנפטרו? שנפטרו, למשל נכון. אוספים של אה, אפילו אה, סטים, אה, סרוויסים mm. יקרים כאלה מפעם שעברו ב... מדור לדור אה, ושזה נורא מפתיע אבל לפעמים הדברים האלה באמת שווים הרבה כסף. טוב, אז אה, בוא נראה עוד אה, דרכים. שבהן בית או עשיית סדר בבית יכולה לעזור לה, להגדלת ההכנסה שלנו. אז בית מסודר חוסך לנו זמן וזמן זה כסף. אני עוד פעם מצטט מחקר אמריקאי שהראה שאמריקאים מבזבזים בממוצע יומיים וחצי בשנה רק בחיפוש אחרי דברים שנעלמו כי הניחו אותם לא במקומם. זה משהו כמו עשר דקות כל יום. עכשיו תחשבו שעשר דקות האלו, מה, מה זה העשר דקות האלה בשעת לחץ של הבוקר? שבגללה מאחרים לעבודה, בגלל בלגן, של פחות הכנסה למי שעובד לפי שעות ומגיע מאוחר, אז הוא בעצם הכניס פחות כי, כי נותנים לו לפי דקה. אפשר לדבר על המחיר הנפשי של לחץ בגלל איחור ועצבים של לחפש משהו שאני בטוח ששמתי כאן. אם זה מפתחות, אם זה הטלפון ואם זה משקפיים, שלפני שיוצאים מהבית, בגלל שאנשים לא תמיד מקפידים לשים את זה נגיד ליד הדלת. Uh, כמו שאמורים לשים את הדברים האלה, uh, ותח... אולי לא הספקתי להראות לך, אבל יש לי את זה נורא מסודר <laughs> פה, uh, ואז מתחילים בלחץ של אני חייב לצאת, אני תכף מאחר, מתחילים לחפש 10 דקות, רבע שעה, רק מחפשים, מאחרים, נכון. ובסוף יורד לך מהמשכורת. נכון, מקום קבוע לדברים באמת נותן תחושת שלווה ורוגע, אין מה לעשות. זה כשאנחנו יודעים איפה דברים נמצאים, או איפה או לא לחפש זה אותם, מסמן. זה גם, באמת כמו שאמרת, זה, זה מונע את הסטרס הזה ש, שמתלווה לכל הסיטואציה הזאת. וגם עוד משהו שלפעמים קורה, זה שבטח כולם מכירים את זה, שיש בלאגן שהוא פשוט בכל הבית, בכל המשטחים, למשל על האי במטבח, או על השולחן בכניסה לבית, מין שידה כזאתי. ואז גם אם שמים את זה שם, לפעמים לוקח זמן למצוא את זה בין ערימת הדברים. כי זה מבולגל, כי זה לא באמת, זה לא שכל מגירה מיועדת למשהו. כן. אז אני, אחר כך אני אראה לך, אבל לנו יש מגירת מפתחות, יש לנו שידה כזאת עם שלוש, שם. ממש חיפשנו שידה, את השידה הספציפית הזאת. מגניר. עם אה, אה, שלוש מגירות, מגירה אחת למפתחות, מגירה אחת למשקפי שמש היומיומיים ומסטיקים, כי <laughs> הבנים שלי אוהבים לקחת מסטיק לפני שהם רוצים, ומגירה שלישית לכל המשקפי שמש האקסטרו. וזהו עכשיו טלפונים כמובן שכל אחד יוצאים מהבית עם טלפון לפני שיוצאים מהבית עם מפתח זה את יודעת כן, זה, זה, שני, זה חלק מהגוף אבל אז ו ו ויש לי מתחת לזה יש לי כזה מקום גם למסכות כי היום גם צריך מסכות לפני שיוצאים מהבית עם מסכות חדשות. אז אין דבר כזה שלמרות ששוב הילדים לפני מדי פעם גם אני רואה שמשאירים את המפתח בחדר ואז אני קורסת תחזירו את המפתח למקום זה גם אני כשאני באה אני לא לקחת את המפתח איתי לחדר אני שם אותם בשידה בשביל זה יש את השידה הזאתי בכניסה ואז אתה לא מבזבז זמן אני לא מאחרת לפגישה ילדים לא מאחרים לבית ספר נניח נקודה רגישה ואז אני כאילו זה בסוף מתרגם עוד פעם בשרשרת הזאתי. הסדר הזה מתורגם לזה שאני, שאנחנו יכולים להגדיל את ההכנסה שלנו, נכון. זאת הנקודה. זה נכון? גם אבל עניין של הרגלים, וגם היגיון סדר הוא נראה שונה אצל כל בן אדם. כלומר, יש אנשים שמבחינתם דווקא אה, הגיוני מאוד אה, שהארנק יישאר בכיס ופשוט לשים אותו במקום רנדומלי כשרוצים לשבת. ואז אה, לאו דווקא מוציאים אותו מהכיס כשנכנסים הביתה, ואז כן מחפשים. אבל כאילו יש מין הרגלים שאנשים כבר מסגלים לעצמם וטוב להם איתם. גם הרגלים אפשר לשנות. גם הרגלים אפשר לשנות, אבל צריך את המניע, צריך נכון. את המוטיבציה. ואם זה אה, עברנו דירה והנה יצרנו לעצמנו עכשיו איזשהו מקום חדש של ארון כניסה ועכשיו זה יהיה הרגל חדש שאנחנו כולנו מסגלים, אה, או בין אם זה, אוקיי, זה ממש מפריע לי, ויום אחד ממש לא מצאתי את הארנק במשך שעתיים, והבנתי שאני חייב לשנות את ההרגל הזה. ובגלל זה ו... איחרתי לעבודה, ולקוח כן. כעס עליי, ולא קיבלתי, הרבה פעמים דווקא המניע הכלכלי הזה, נכון. שבגלל הבלגן שלי, ובגלל ההרגלים הלא טובים שלי, אני הפסדתי כסף, נכון. שיכולתי להרוויח, זה מניע. בגלל זה אני לגמרי. אומרת שהרבה פעמים אני יכולה להביא כסף בזכות הסדר. או אפילו איחרתי סתם ליציאה עם חברים ורק ו... בגלל עליי, זה, כן, ו... התבאסו עליי, חיכו לי, נכון, זה גם שזה... יכול להיות ממקומות כאלה, נכון, נכון, אבל העיקר שיש מניע פנימי, ואז נכון, השינוי קורה. אני רוצה להכ... אני תמיד אוהבת הכל פה ללכת לחבר לכסף, ברור. כי זה הפודקאסט, מה לעשות. נכון. אוקיי, okay, עוד דרך של עשיית סדר בבית יכולה לעזור להכנסה. סביבה מסודרת, ועוד פעם הכל נלקח ממחקרים, סביבה מסודרת מעלה גם את היעילות שלנו. סדר עוזר לנו להיות יותר פרודוקטיביים על ידי חיסכון בזמן, אבל גם על ידי כך שאנחנו נמנעים מרוצחי פרודוקטיביות. תשאלי אותי מה זה. מה זה? אוקיי. <laughs> <Okay. laughs> אז אני עוד פעם אחזור למחקרים. אז מחקר פסיכולוגי מ-2017 מצא קשר בין דחיינות לבין בלאגן. נכון שנשמע נורא ברור. טבעי, אבל <laughs> יש לך מחקר שמוכיח את זה. וגם ב-2011 חוקרים מפרינסטון, אוניברסיטת אה, פרינסטון, מצאו כי בלאגן מקשה מאוד להתרכז במשימות שאנחנו צריכים לבצע. וזה בכלל משהו מאוד מעניין, שגם אני סיפרתי לך זה קודם, הבחנתי שאצלי גם קורה תמיד, אה, שבלאגן שאינו קשור למשימה שאני צריכה לבצע, גורם מין סגירה של חלק אה, מהמוח שלי, מהחלק החזותי של המוח, ואז התשומת לב שלי היא נודדת. לוקח לי הרבה יותר זמן לבצע ולסיים לבצע את מה שאני עושה. כשאני עובדת למשל פה על שולחן העבודה שלי, אני חייבת שלא יהיו שום ניירות, שום כלום, אני חושבת שהשולחן צריך להיות נקי, ורק אם יש לי ניירות בכלל, רק הניירות שקשורות ל, לפרויקט מול העיניים שלי. אני חייבת שלא, אני ממש מקפידה לסדר לפני שאני מתחילה כל דבר, במיוחד כי אני עוסקת בניתוחים כלכליים, אבל, ובכלל צריך הקפדה על, על דיוק, אבל... Uh, גם, אם אני, זה לא, גם אם זה משהו שלא קשור לזה, סת, סתם משהו ש, שאני עושה לשיווק של העסק שלי, <אח> אני חייבת שתעשה לה שאני לא יכולה שתהיה מולי, מול העיניים, ערימת ניירות. לא יכולה. זה מאוד מתחבר לצורך להתעלם מבלאגן כשהוא נמצא לידינו. למשל, כשחיים עם בלאגן לאורך זמן ורוצים פשוט לא להתעסק עם זה ולדחות את המשימה הזאתי, אז כבר נכנסים למין מצב שלא רואים את הבלאגן. המוח ממש מתעלם מזה, וזה מאוד מתחבר למה שאת אמרת, כי זה בדיוק זה, רק על המקום אז של... אז יכול להיות שבאופן לא מודע, לא רואים את הבלאגן, אבל זה מוריד מהפרודוקטיביות מהפרדוקטיב... לגמרי, לגמרי, שלך. לגמרי, לגמרי. נכון. אז, אז בקיצור אני צריכה שהכל יהיה לי מסודר ואז אני גם עובדת הרבה יותר יעיל, הרבה יותר מהיר, אני יכולה לסיים את הדברים ואז לעשות עוד מטלה או לנוח או לעשות ספורט, לא משנה מה. אז ככל שהבית וסביבת העבודה שלנו יותר מאורגנת, מסודרת, אנחנו נהיה פחות לחוצים, פחות עצבניים ויותר פרודוקטיביים ונוכל גם, כשאנחנו יותר מאורגנים אנחנו יכולים לעכל מידע טוב יותר. ואגב, למי שהפרנסה שלו תלויה בתוצאות שלו, כלומר, אם נגיד משלמים לך לפי תוק, כמה אתה מספיק, לפי התוצאה, אז ככל שאנחנו נספיק, נוכל להספיק יותר בזמן נתון, ככה אנחנו גם נרוויח יותר, כי במקום לסיים רק נגיד פרויקט אחד, נסיים שניים ונקבל תשלום על שניים. אז שוב, זה שרשרת, סדר, כן. יעילות, יעילות, יותר עבודה שנספיק לעשות בזמן נתון, יותר פרנסה. נכון. וגם אם הפרנסה שלנו לא תלויה ישירות בהספק בספ... שלנו, אין ספק שגם כ... אם אתה שכיר, אז כמעסיק, המעסיקים מאוד מעריכים אנשים שהם יותר פרודוקטיביים, גם אם הם לא משלמים לך פר פרויקט, אוקיי? ואז יכול להיות שהם לא, לא, לא תקבל יותר כי הספקת יותר פרויקטים, אבל הם כן ישימו לב שאתה תקתקן או שאתה תקתקנית, וגם... ייתנו לנו בונוסים, יתגמלו אותנו, יקדמו אותנו. אז הנה איך עוד פעם סדר בעבודה, בחיים, במשרד, לא משנה מה, יכולים לתת לנו יותר כסף. יפה, ככה כישור שעשינו. לגמרי, אני כבר מחכה לקטגוריה השלישית. אז הקטגוריה השלישית. אז הקטגוריה השלישית, הגענו אליה. והיא שסביבה מסודרת מקנה שליטה גבוהה יותר על החיים ותכף נבין איך השליטה הגבוהה יותר בחיים גם מתרגמת, מתורגמת לכסף. אז אני אחזור למחקרים. מחקר של הפעם של אוניברסיטת סטנפורד, ראיתם אנחנו פה ב-IV-ליג, אז uh, כנראה שיש בזה משהו. Uh, המחקר הזה הראה שכשאנחנו מרגישים בשליטה על החיים שלנו אנחנו לוקחים החלטות טובות יותר בכל התחומים, כולל בתחום הכלכלי. ומה עוזר לנו להרגיש שיש לנו שליטה טובה יותר בחיים שלנו? טה דה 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 דם, בית מסודר, יפה. נכון. בתים מבולגנים יונקים מאיתנו אנרגיות, חוסמים אותנו, משאירים אותנו עם תחושות לחץ, כמו שדיברנו קודם, עם חוסר אונים. כשאנחנו משתלטים על הבלאגן, חוזר לנו הביטחון, הכוח, השקט. אוקיי? Okay, אנחנו מרגישים יותר שליטה. אז הכוח הזה שאנחנו מרגישים על החפצים שלנו, הופך ליותר ביטחון בעצמנו בחיים, ליותר שליטה, כולל בהחלטות פיננסיות. נכון. עוד פעם, הקשר, נכון, צריך לעקוב אחרי כל ההקשרים, אבל בסופו של דבר, אנחנו רואים שזה הקשר מאוד הגיוני. ברור. זה ממש מחובר אחד לשני. ומהמקום של הבתים, של... אני הפעם רוצה ככה לתת איזו דוגמה ממעברי יראה. דירה, שאיך בעצם... הרי ברור לנו שהתחושת שליטה היא נובעת גם מהידיעה של איפה כל דבר נמצא. ולפעמים אני מגיעה לבתים שאחרי מעבר הם פשוט פרקו את כל הארגזים לארון, יאללה, כדי לסיים ולתקתק mm. את כל המעבר הזה. אבל הם אף פעם לא הגיעו לליצור תשתית סדר חכמה. ואז כשמחפשים משהו, יש איזה סימן שאלה ענק כזה, בסוף המשפט של איפה נמצא שק שינה? כן, הוא האוהל. הילד צריך ללכת לטיול בצופים. אני יודע שיש לנו שק שינה, אבל איפה באמת שמנו אותו בטירוף הזה שלה? ואז מנסים לחכות אחרי הצעדים, אבל לא מצליחים, כי בעצם קשה מאוד להיזכר אחורה. כי עשו את זה בלי תשתית. מה ההחלטות שקיבלנו. באופן כזה ספונטני אבל אבל המטרה שלי כאן היא לומר שכשהבית מאורגן טוב יותר ויודעים איפה כל דבר נמצא קל יותר להחזיר למקום וליצור סדר במרחב וגם כמו שאמרנו לשלוף את הדבר החשוב ברגע האמת. כן okay, ואז אנחנו מרגישים בכלל זו הרגשה כזאת שוואה אנחנו בשליטה. כשאנחנו בשליטה המוח שלנו כאילו יותר נקי יותר מסודר ואם אנחנו צריכים גם באותו יום לקחת איזושהי החלטה כלכלית. Yeah. אז סביר להניח שבגלל שהמוח שלנו רגוע, כי כל הדברים האלה רגועים, נכן. כל הסביבה שלנו רגועה, אנחנו ניקח, ניקח החלטה כלכלית טובה יותר. נכון. אוקיי, okay, אז זה אה, קטגוריה שלישית. והיא הייתה קצרה, ונעבור לקטגוריה רביעית ואחרונה, שהיא קשורה, היא קשורה גם לקטע הזה של השליטה, אבל מנקודת מבט אחרת, שבית מסודר יכול להעצים גם את הרגשת ה... אושר באלף שלנו. אז נכון שלהיות מאושר זו שאיפה שהיא ראויה בפני עצמה כמובן. כל אחד רוצה, אומרים מה אתה רוצה להיות בערך אם הוא רוצה להיות מאושר. אך מעבר לכך לאושר יש גם תעודות כלכליות. כמה מפתיע. למצב הרגשי שלנו יש השפעה ישירה. אני מדברת על המצב הרגשי, לא רק המנטלי של אני יודע שהכל בשליטה, אני מדברת על המצב הרגשי שלנו, יש גם השפעה ישירה על הבחירות הכלכליות שלנו, על ההחלטות הכלכליות. אנחנו לוקחים החלטות כלכליות טובות יותר כשאנחנו מרגישים מאושרים, כשכמובן גם ההפך הוא הנכון, כשאנחנו בלחץ, בדיכאון, כשאנחנו לא מאושרים, אנחנו בדרך כלל לוקחים החלטות כלכליות לא טובות, כולל כל מיני קניות אימפולסיביות, אימפולסיביות שאינן נחוצות באמת, Uh, וכבר הבנו שבית מסודר עם פחות חפצים, עוזר להעלות את רמת העושר שלנו, פחות ריבים, פחות מתחים בבית, פחות תחושת עייפות ודיכאון. בקיצור, בסוף אנחנו יותר, uh, uh, לוקחים החלטות כלכליות טובות יותר. Uh, ופה אני כן חוזרת קצת למרי קונדור. כנראה שבגלל זה היא טבעה את, השאל, את השאלה does it spark joy אוקיי okay? כי joy קשור גם לאושר כלומר אם ממליצה הרי שנשאל לגבי כל חפץ לפני שאנחנו מחליטים אם נשמור אותו או לזרוק אותו does it spark joy, joy יש לזה אפשר להגיד שזה סוג של זה אושר בעצם. אז, אז הנה, אז כנראה גם פה, בסופו של דבר, כשאנחנו, אם אנחנו, הבית שלנו נהיה מסודר ונהיה מאושרים, בסופו של דבר, אנחנו ניקח כשצריך, אנחנו ניקח הלטות כלכליות טובות. כן, אז יש כאן התייחסות, קודם כל, למובן הרחב של הארגון של הבית. אני מרגישה שהבית שלי מסודר ומאורגן. באופן רחב אז כן זה מעורר בי באמת את התחושה של האושר או אני צריכה לשנות את זה אז אני מרגישה קצת איזה דכדוך. אבל בנוגע לכל חפץ וחפץ בפני עצמו יש עוד משהו שאני אוהבת להדגיש באיך שאני מתייחסת לזה מול הלקוחות שלי ובכלל בחיים מעבר לתחושה של האושר כדאי להתייחס להאם אני באמת צריך את זה. דיברנו על זה מקודם בעניין של הפרדה בין חפצים שהם פונק... בבית שלנו כי הם פונקציונליים לבין כאלה שהם שם כי הם סנטימנטליים הם מעוררים איזה תחושת אה, נוסטלגיה, היזכרות בפעם, היזכרות בכל מיני רגעים שהם. אה, חשובים בחיים שלנו, ואני כן אוהבת לעשות ההפרדה הזאת, כי יכול להיות שמשהו ספארק ג'וי, mm -hmm. אבל הוא לאו דווקא צריך להיות במדף בגובה העיניים. נכון. Mm -hmm. איפה שאני צריכה את הכוס uh, קפה בבוקר כשאני מתעוררת. נכון, נכון. <laughs> אז, כי הבית 음, בסופו של דבר צריך לשמש אותנו. נכון, אז, ויש כאלה שיותר אוהבים חפצים נוסטלגיים, או כאלה שהם אוהבים לראות אותם, כאילו בקטע של חפצי נוי בכל הבית, ויש כאלה שמעדיפים באמת כמה שפחות בחוץ או כמה שפחות בארונות, ולמקד את זה באזור של נוסטלגיה. וגם צריך לנקות את זה כשזה בחוץ. נכון, זה בכלל. צריך שווק. זה עושה no joy. וזה גם יוצר בלאגן ויזואלי. כלומר, כשיש הרבה הרבה חפצים מול העיניים, זה פשוט יוצר תחושה של רגע, אני... אני לא מסוגלת. יש בלאגן, אפילו שזה מסודר. כן. לפעמים זה עושה את התחושה הזאתי. נכון, אני צריכה להקים. ועוד משהו שרציתי ככה לומר לגבי זה, שבעידן שלנו מאוד קל להתייחס לחפצים. כאובייקט שיש אליו רגשות. Uh, הצריכה והגרנות, הם יושבים הרבה פעמים על מקום רגשי, אבל בסופו של יום, הבית כן נועד לשמש אותנו. Um, אז כן חשוב לראות עם עצמנו איפה זה פוגש אותנו, ואיפה הבית שלנו נמצא כרגע, והאם דווקא uh, לעשות את החלוקה הזאת לאזור סנטימנטלי, ומקום שאפשר לגשת אליו ולהיזכר. כהפרדה מהאזורים הפונקציונליים, לפעמים זה מאוד מאוד מקל ועושה סדר גם ב... ועושה את ה... המ... מעצים את תחושת הרגשת האושר שלנו. כן. יופי, כי אנחנו באמת בסופו של דבר רוצים uh, גם להרגיש אושר בפני עצמו, אבל גם, שוב אני, אני מזכירה את הקשר, שככל שיהיה לנו יותר סדר, נרגיש יותר מאושרים, לא רק בגלל סדר, כמובן שיש עוד סיבות, כן? <laughs> אבל זאת אחת הסיבות, אז גם בסופו של דבר, יהיה לנו יותר קל, אנחנו נרגיש יותר כלילים בחיים ונוכל גם לקחת החלטות יותר טובות גם הכלכליות. כיף להיכנס הביתה, yeah. כאילו כשכיף להיכנס הביתה שזה המבצר שלנו, המקום האישי הפרטי שלנו, אני חושבת שזה נותן תחושת עושר הכי גדולה בעולם. נכון? ומפה כל דבר אחר שאתה צריך לעשות יהיה לך קצת יותר קל, כולל. דברים פיננסיים, <מח> מה <מח> לעשות, ברור. אנחנו פה בפודקאסט פיננסי, אני חוזרת. <laughs> טוב, עכשיו ניקח את כל ההשפעות הטובות של סדר וארגון בסביבה שלנו, על הכיס שלנו, שאנחנו מנינו אותם עכשיו, ובואו נדמיין כמה אנחנו יכולים להשפיע לטובה על החיים שלנו והכיס שלנו, אם גם כל המידע שלנו, לא חפצים, יהיה מנוהל, מסודר ומאורגן. את מבינה למה אני מתכוונת? ברור שאני מבינה, אני אתחת בזה, אני יאללה, איתך בשיגעון. בואו בוא, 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 <laughs> את מסיימתי בשיגעון, איזה כיף. <laughs> <laughs> אני לא משוגעת היחידה. <laughs> <laughs> אבל בואי אני, אני אסביר למען המאזינים והמאזינות. אז כשאני מדברת על, על, על מידע מנוהל ומסודר, בואי בוא, קודם נסביר איזה מידע. אז אני מתכוונת לכל מידע אישי שלנו שנמצא בניירות, במסמכים, בקבצים דיגיטליים, בכל מיני אתרים, באפליקציות, במחשב, במייל, בטלפון. זה יכול להיות מידע על הפיננסים שלנו, על החשבונות בנק, על, כרטיס, על כרטיסי האשראי, על תנועות שאנחנו עושים, על הלוואות, על משכנתאות, על פקדונות, על ביטוחים, על חשבונות הבית, על מידע שקשור לבריאות שלנו, של הילדים. תוצאות של בדיקות, זימונים לתורים, תוצאות של בדיקות דם וכולי, של כל מיני בדיקות אחרות. הלימודים של הילדים שלנו, ציונים, תעודות, כל מיני הישגים אחרים. מה שנקרא מסמכים חשובים, שזה יכול להיות אה, אה, תעודות לידה, דרכונים, צוואות, אה, כל מיני דברים, נגיד נוסטלגיים של ההורים, שאגב, אה, הם היו מאוד חשובים כשרוצים למשל להוציא דרכון פולני או פורטוגלי, ופתאום הדרכון הישן של אה, סבא, הדהור, mm -hmm. שאנחנו לא יודעים איפה שמנו אותו, הוא פתאום הדבר הכי חשוב כדי לסגור את הפינה ולקבל את הדרכון, זה מה שנקרא מסמכים חשובים. אה, תמונות, כמובן כל תמונות, הסרטונים, כל מיני שאנחנו מוצ... עושים בלי לחשוב אפילו בטלפון, סיסמאות. סיסמאות? אני צריכה להגיד למה סיסמאות? למרות שכל סיסמה אפשר לשחזר, אנחנו לא תמיד רוצים להיכנס לדבר על הבלאגן הזה של הסיסמה, ולא כל דבר זה עם אצבע. זה גם מפחיד הבלקאוט הזה, רגע, איפה זה נמצא? מה הסיסמה? נכון. וגם התרגלנו שכל דבר אני שם את האצבע בטלפון, ואני לא צריכה אפילו לזכור סיסמה, אבל לפעמים אנחנו כן צריכים. אנשי קשר, אוקיי? מידע נוסטלגי, כמו שאמרת, יש לנו הרבה דברים נוסטלגיים, מכתבים, כל מיני דברים שקשורים לילדות של ילדים שלנו. לזיכרונות מתכונים מת, מתכונים של סבתא מתכונים של אימא, כל מיני פרויקטים אם זה סיפרתי לך קודם ש... סיימתי את הבר מצווה של הבן הקטן שלי ונשארו לי כל מיני דברים ניירת וכרטיסי ברכה ובמקום לזרוק את זה אני לקחתי את זה כפרויקט לאגד את הכל בתוך קלסר ולתת לו את זה כחלק מה... כפר... כמתנה כזאת של קשורה לבר מצווה שיום אחד יעשה עם זה מה שהוא רוצה. אוקיי זה, אז פרויקט יכול להיות גם אה, לקראת נסיעה לחול נגיד או איזושה, איזשהו טיול או חזור ממנו זה פרויקטים מה שאני מקווה יש לנו הרבה פרויקטים לפחות לי יש הרבה פרויקטים בחיים. אז כל הדברים הדברים האלה זה בעצם מידע, אוקיי? אז אנחנו, ככל שהוא יהיה יותר מנוהל ומסודר, והיום יש הרבה דרכים לנהל את זה, נכון דיגיטלי, אבל לא רק, ואני מאוד אוהבת את השילוב של האנלוגי, שזה hard copy קלסרים, ודיגיטל תלוי במה, לא, לא בכפילות, לפעמים קצת בכפילות, אבל, אבל בעיקר בדיגיטל וכמה שפחות ניירת. Uh, אבל נתן דוגמה למשל, ואם יש לך כמובן uh, דברים, אני יכולה פה לנאום, <laughs> אז <laughs> את, את מוזמנת גם ככה uh, <laughs> להיכנס. Uh, אבל נתן דוגמה מהתחום הפיננסי דווקא, כי עוד פעם פודקאסט uh, מתקצבת. Uh, אז כשאני מלמדת את הלקוחות שלי, ואני עושה את זה כמובן בעצמי, לעשות מעקב מסודר ושיטתי. אחר החשבונות שלנו, כרטיסי האשראי וחשבונות הבנק, אנחנו יכולים ממש בקלות לראות, ואני עושה את זה בכבשי אקסל, אפליקציות וכולי, אנחנו יכולים ממש בקלות לראות כשחשבון עולה, למשל עלייה בפרמיה של ביטוח, או עלייה בעלות חודשית של חבילת האינטרנט או הסלולר, ואז ה-yes או ה-hot, לא משנה מה יש לנו, סלקום, ואנחנו נוכל מיד לפעול כדי להוזיל את החבילה. אוקיי, okay, ולא לגלות את זה כמה חודשים אחר כך, ואז אנחנו נלכון מיד לבקש הנחה, לשנות מסלול. אם אנחנו לא נעקוב אחרי זה באופן שיטתי, ואפשר לעשות את זה היום באמת בצורה, לא צריך להיכנס ולקרוא את כל החשבון, אפשר לעשות את זה ממש בקלות אם עובדים בצורה שיטתית, וגם אפשר לזהות כל מיני תשלומים למנויים שאולי כבר לא רלוונטיים לנו, ואפשר לבטל אותם, ואני רואה את זה המון בכל החיובי חו"ל האלה. אמזון, אקסבוקס, מייקרוסופט כזה וכל האמזון למינה ואגב אודיבול ואודיובוקס ואנשים בכלל לא זכרו שהם עשו מנוי לדבר הזה, לא mm -hmm. משתמשים בזה. פנגו למשל וכל האלה שלוקחים לך איזושהי עמלה חודשית סתם כדי להזכיר לך שזזת ואנשים בכלל לא משתמשים בזה. ורק כשאנחנו עושים סדר ומסתכלים על דברים בצורה שיטתית על פני כמה חודשים, אנחנו יכולים באמת לראות שאנחנו יכולים לבטל את זה ולחסוך כסף. Um, אותו דבר נגיד עם חשבונות שאנחנו רוצים, שאנחנו צריכים לשלם, אבל הם לא בהוראת קבע או קנסות. ככל שהן יותר מסודרים עם זה, אנחנו נימנע מלשלם ריביות פיגורים, כפל קנס. Um, אנחנו נדבר כמובן על ניהול מסודר ועקבי של התזרים שלנו, של תזרים המזומנים בבנק, כדי שלא נגיע למינוסים ונשלם על זה ריביות, או נעבור את המסגרת ונשלם ריביות גבוהות אפילו עוד יותר. אז ככל שכל המידע, זה, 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 אני קוראת לזה מידע, אבל כמובן שזה לא רק מידע, יש פה, מאחורי מאחורי כל דבר כזה יש משמעות, אבל ככל שאנחנו יותר מסודרים, אז אנחנו פשוט נחסוך כסף, נחסוך נכון. וגם נמצא כסף הרבה פעמים. זה, גם, זה בדיוק הנקודה של לחשוב על אני עת, העתידית. נכון, זה אמרנו זה בדיוק פוגש את זה כאן, כי אולי היום יש לי את האפשרות לשלם את כל הדברים האלה, וזה לא כזה מזיז לי העוד חיוב הזה וכל זה, אבל במצטבר זה קודם כל הרבה כסף. אני, אני אתן את הדוגמה שאני חושבת עליה, זה שגם סיפרתי לך את זה קודם, שאני, יש לי נגיד קובץ, קובץ אקסל כזה, שאני רושמת שם, שנמצאים שם כל המידע, נמצא כל המידע לגבי הביטוחים למשל, ביטוח החיים שלי, ביטוחים של בעלי, החסכונות, הפנסיה, ממש כאילו קובץ אחד שמרכז את הכל, וכבר גם הילדים שלי וגם בעלי יודעים, שזה בעצם ה... חלילה קורה לי משהו אז הם פותחים אותו, הם יודעים איפה הוא במחשב. בענן ו ו ו ויכולים לתבוע את מה שצריך לתבוע מחברות הביטוח, יודעים איזה חברות ביטוח ולא mm -hmm. לשכוח מהתביעה הזאת, כי כן. אפשר גם במיוחד במצבי מצוקה כאלה לשכוח מזה כי אתה באבל ולא כאילו, אני לא צריך להגיע למצבים כאלה, ברור. אבל אני אומרת, אז זה אני העתידית, שאולי יקרה לי משהו, אולי לא אמות, אבל יקרה לי משהו, אני אומר מצב שאני לא אוכל לתפקד, אז, אז סידרתי כבר את הדברים עבור מישהו אחר, עבור כן. המשפחה שלי, שהם לא יצטרכו לבזבז זמן ו... כסף כמובן או, או לא לקבל כסף שמגיע להם בגלל הבלגן אה, במידע. גם במצבי קיצון כאלה, או גם uh, סתם, בסיטואציה שאני פשוט רוצה להיזכר, מתי פעם אחרונה קניתי את הטלפון הסלולרי שלי, אני יכולה לגמרי. להיכנס לראות או את הקבלה. או במצב the... של, נגיד, קבלה. אנחנו שתינו עצמאיות, צריך פעם בכמה שנים לעשות הצהרת הון. נכון. ואני יודעת כמה אנשים מתברברים עם זה, כי הם לא זוכרים ולא מוצאים את החשבוניות על דברים שקנו בחמש, או שש או שבע שנים האחרונות, לדעתי זה כל, בערך כל חמש שנים. אז גם לזה יש לי נכון. שיטה כזאת של שמירה של כל החשבוניות, שגם של החשבוניות. החשבונית עצמה ממש הסריקה ה-PDF של החשבוניות וקובץ אקסל של מעקב של כל הדברים האלה שצריך כאילו להצהיר עליהם שההכנה שלי להצהרת הון באמת לוקחת שעתיים גג. שזה תענוג, תשתית מעולה. גדל... גדל... כן, וככה חסכתי זמן, חסכתי עצבים, אני משוחררת לדברים אחרים, לנהל את העסק, את המשפחה שלי, לנוח לראות סדרה בטלוויזיה, לא משנה מה. ואז ו... העבודה שלי באותו רגע, של לסרוק את זה ולהכניס את זה למקום הנכון, לפולדר הנכון בתיקיות שלי, שלי בענן, ואולי גם, לפעמים אני גם שומרת את ההארד קופי ואני מכניסה אותו לקלסר, ואני שמה את זה באקסל, כל העבודה הזאת של כמה דקות האלה חסכו לי בעתיד, אני העתידית המון זמן ועצבים. נכון. עכשיו כל התחום הזה אני אספר לך ולמאזינים ומאזינות. שכל התחום הזה של סדר במידע האישי הוא תחום שהוא חדש יחסית. לי, כפי שהבנת, הוא לא חדש, כי אני עושה את זה הרבה שנים באופן טבעי, כי אני אוהבת סדר. כי את נהנית מזה גם. אני גם נהנית מזה, כי אני רואה את התוצאות. כמה את נהנית. תקשיבי, אני רואה את התוצאות, אני שונאת את הדבר הזה של, וואי, אני יודעת שיש לי את המידע הזה איפשהו, אבל איפה זה לעזאזל? זה מעצבן אותי שאני לא יכולה למצוא. כי אני לא אוהבת לבזבז זמן. וגם את גם יעילה וגם את אוהבת סדר. כל התש ליצור את זה. זה, זה לא סדר בקנבת לראות את זה מסודר זה יותר כי אני יודעת ש, שאני אני לא יודעת את התסכול הזה ויש לי לפעמים פה ושם אני לא אגיד לך לפעמים כשאני מחפשת משהו מעתיק שלפני התקופה שהתחלתי לסרוק הכל וזה אז אני יכולה כן לבזבז הרבה <laughs> זמן וזה, וזה, וזה מאוד מאוד מפריע לי כי אני יודעת שאני לא רק בזבזת זמן יכול להיות שאני גם הפסדתי כסף כי. כי בדיוק היה איזשהו מידע בנייר הזה שלא, בזמנו לא טרחתי לסרוק, שאני לא מוצאת אותו עכשיו. נכון. <מח> וזה מתסכל. אז התחום הזה הוא די חדש uh, בעולם, נקרא לזה, ועוד יותר בעולם הפרטי, כי בעולם העסקי הוא כן קיים בצורה כזאת או אחרת מספר שנים, הוא נקרא, התחום נקרא, אני קוראת לזה, אני חושבת שגם ראיתי שבכלל יש, יש כאלה, יש את המושג הזה גם בגוגל, שנקרא Personal Information Management, P.I.M. אני מניחה, ניהול מידע אישי, ואני מרוב שאני אוהבת את שני העולמות האלה של סדר במידע וניהול כלכלי אישי, אז מה שאני עושה לאחרונה, אני הוספתי את התחום הזה לעסק שלי, וממש בשנה האחרונה אני עוזרת לאנשים לנהל טוב יותר גם את המידע שלהם. אני בונה יחד איתם, כמו שאת בונה את התשתית בסדר של הבית, אז אני, כשאני נפגשת איתם, אני בונה יחד איתם את התשתית המתאימה להם, ואני מלמדת אותם כל מיני טריקים דיגיטליים וגם אנלוגיים שעוזרים מאוד לנהל את המידע שלהם בצורה שמתאימה. להם, ותשימי לב שאני לא קוראת לתחום הזה סידור או ארגון המידע, אלא ניהול. כי צריך להתחיל בניהול, בלוגיקה, בתשתית, נכון? ואז הסידור השוטף, הארגון השוטף, הם הרבה הרבה יותר קלים. בדיוק כמו אצלך, נכון? נכון, ממש. אז... אז זהו, אז הרבה יותר מלארגן או לסדר, זה תהליך של הלוגיקה, בחירת הכלים, כמו שאצלך, גם כשאת מסדרת, אז את, את בוחרת אה, ומלמדת את הלקוחות שלך, מה אם עכשיו אנחנו נשתמש בקונטיינרים כאלה, נשים, לא יודעת, מסלסלאות, או, או מגירות. או משלושי קטלוגים. את יודעת מה זה, ברור שאת יודעת מה זה, אנשים לא יודעים מה זה, מעניין אם אנשים שמאזינים לנו יודעים במה מדובר. יואו אני צריך לשים את זה כתמונה יחד עם הפוסט נראה לי, אולי את יכולה לעשות על זה איזשהו טיק טוק, אז כן, אז צריך ללמוד את הכל, לבחור את הכלים וליישם את זה ביום יום, כי בסוף בסוף בסוף, זה כדי שהכל יהיה יותר, המידע יהיה יותר מסודר, מאורגן, שיהיה אפשר לשלוף אותו מהר כשצריך. אבל בסופו של דבר זה, זה בשביל התוצאות, לא רק בשביל התהליך עצמו, אלא בשביל התוצאות. וזהו, גם את, כמו שאמרנו, את מתחילה בלוגיקה, נכון? בטח. אז בוא ככה לקראת סיום, תספרי אולי טיפה קצת יותר, אולי מעבר למה שסיפרת לנו עד עכשיו, איך את עושה את התהליך הזה בהתחלה. אז באמת, לי אחד הדברים שהם הכי חשובים זה להכיר את הלקוחות שלי. בתהליכי סידור ומעברי דירה, אני מתחילה מפגש היכרות והכנה, שבה אני שואלת אותם שאלות. אני אוהבת לשאול את הלקוחות שלי הרבה שאלות, ללמוד אותם את השאיפות שלהם, את ההרגלים והרצונות שלהם. מתוך זה, אני יודעת הרבה פעמים טוב יותר להציע להם את הפתרונות של האחסון ושיטות הסידור שיתאימו לדבר שבא איתם באופן טבעי. למרות שלפעמים את כן צריכה לעשות להם קצת איזה disruption כזה של נכון עשיתם את זה זה מה שמתאים לכם אבל אני מציעה משהו אחר שיצטרכו נכון. להתרגל אליו אבל יהיה לכם יותר טוב כמו שדיברנו על הארנק הזה שלא להשאיר אותו בג'ינס אלא נכון. כן לשים אותו במקום נגיד בכניסה לבית באיזה סלסלה או מגירה. אז יש הרגלים שלפעמים קשה לשנות וצריך לראות עם מה אפשר לעבוד. אבל את מתחילה קודם כל כן. עם, עם הלוגיקה הזאת נכון. שזאת את סיפרת לי גם קודם שאת ממש ממפה את הבית. והרבה פעמים את ציירת ללקוחות שלה. נמצא להם מפת אחסון של הבית, ממש ב, אפילו בטבלה. מפת אחסון של וכותבת הבית. וכותבת להם איפה כל דבר נמצא מבחינת הקטגוריות הרחבות. ואיפה משוררים וזה... את הנייר הזה? <laughs> ו... <laughs> <laughs> אז זה שזה קרה, <laughs> דיגיטלי, אני בדרך כלל שולחת להם או בוואטסאפ או במייל, <laughs> וככה, או באמת כותבת להם כל אחד והדרך שנכונה <laughs> לו. נכון. זה באמת אחד הדברים שחשובים לי. יש אנשים שלמשל אוהבים שהכול בסלסלות חדשות ואחידות, כמו שאמרנו מקודם, ויש כאלה שדווקא יעדיפו פתרונות אחרים. האקולוגיים יותר נגיד. יש אנשים נה... שלא סובלים סלסלות, הם אומרים לי, רק הסלסלה עושה לי בלאגן. נכון, גם אני כזאתי. כי זה, אני לא יכול, אני לא יכול נכון. לראות את זה. אז הרעיון הוא למצוא את הדרכים ליצור סדר טוב יותר, ביחד עם המציאות. נכון. Um, אז נראה לי שאנחנו די uh, מיצינו והסברנו מאוד מאוד לעומק למה הסדר uh, בבית במידע יכול לחסוך כסף יכול. להביא לנו כסף, להגדיל לנו הכנסה, וכמובן לתת לנו רוגע בראש, להגדיל את העושר, את הבריאות שלנו, שכל אלה בוודאי בסופו של דבר מתרגמים את עצמם לדברים נוספים, שקודם כל הם חשובים בפני עצמם, הבריאות והעושר, אבל גם נותנים לנו את הערך המוסף של החלטות כלכליות טובות יותר. ו... ורוגע, אני חושבת שבסופו של דבר כולנו מחפשים גם שקט. לפחות רגיל <laughs> מסוים <laughs> אנחנו רוצים שקט ו וכל הדברים האלה יכולים לתת לנו את השקט הזה שאנחנו צריכים מאוד ומחפשים בסופו של דבר. אז כמובן שבנוט של הפרק יהיו לינקים למדיות שלך. תגידי לי מה, לאיזה את כן. רוצה, אני יודעת שאת חזקה באינסטגרם. אני הרבה באינסטגרם עכשיו, כן. אולי בקרוב בטיק טוק באמת. או-אה, מתאים לך. אני בפייסבוק גם, ויש לי קהילה בפייסבוק שהיום היא קצת פחות פעילה, אבל תמיד אפשר לקפוץ ולשאול שם שאלות. אז נשים לינקים לכל הדברים האלה, נכון. ובאמת נותר לי ממש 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 להודות לך שהגעת וסיפרת לנו על, על כל השיטות שלך, ולראות כמה שאנחנו בסופו של דבר, כאילו אנחנו מעולמות שונים, אבל, אבל לא, למרות שאת עוסקת יותר בדברים פיזיים. אגב, סיפרתי לך גם שיש לי לקוחות, יותר נכון, בוא נגיד היו לי, כי אני, אני, אני פחות עוסקת בזה היום, אבל לפעמים כשאני עושה פרויקטים גדולים ללקוחות חדשים, שאני יודעת שזה פרויקט שאני... יהיה איתם ככה כנראה בקטע של הניהול הכלכלי לטווח רחוק, שאנחנו כן מתחילים בסידור של הניירת, שלרוב היא מבולגנת, אבל בטירוף. כן. <laughs> בדרך כלל הם גם יותר מבוגרים, אז אין כמעט שום דבר בדיגיטל, אז צריך ממש לאסוף את הניירת מכל מיני מקומות בבית, אם זה דברים בריאותיים ואם זה דברים באמת כלכליים, לסדר אותם אה, בקלסרים, חלק אני גם סורקת כדי שיהיה לי גישה אליהם מרחוק. וכלומר אז יש לי גם את הקטע הפיזי, ששוב, לא עושה אותו בשוטף, אבל אני יודעת שיש לזה גם, יש לזה ביקוש, שאת בטח גם מתקלטת בזה, נכון? בטח. אני יוצא לי לסדר ניירת עם לקוחות. Okay, הרבה פעמים. עכשיו את יודעת שאם הם עוצרים קצת, ו... ו... גם אתה להיכנס פנימה יותר. ואגב, את יודעת שזה מאוד יפה, כי אה, בעצם שתינו כנשות מקצוע אה, צריכות ליצור הרבה תחושת אמון בלקוחות שלנו. זה... ו... כי זה לא... זה לא... כי זה לדברים הכי אישיים. זה לא אינסטנט. ברור, זה כל כך לא... זה, זה לא מובן מאליו, וזה גם... זה, זה כל כך אישי. נכון. ובאמת זכות גדולה. נכון. אני מרגישה כלפי מה שאני עושה, ואני בטוחה שגם אגב, את מרגישה. אגב, זה אחד מרגישה. הדברים שאני אומרת, כשאנשים מתקשרים, נגיד, ורוצים, כש, כש, כשאנחנו מדברים, עושים שיחת הכוונה כזאת, טלפונית, לפני שאני אפילו נותנת הצעת מחיר, אני ממש בודקת שאנשים בכלל מוכנים לתהליך הזה. לא כל תהליך אצלי הוא כזה, יש תהליכים שהם הרבה יותר זריזים והרבה יותר נקודתיים, אבל כש, כשאני מבינה שמדובר על משהו עמוק, וכנראה שייקח זמן, ויהיו לפחות כמה מפגשים, אז אני אומרת להם, קחו בחשבון שמדובר על תהליך חטטני. ואנחנו נכנס, אתם צריכו, זה ממש כמו ללכת ל... לפסיכולוג. נכון. נצטרכו, ל... ל... אני אשאל אתכם שאלות שאולי לא יש לכם לא. כל כך טבעי לענות עליהן וכל כך קל לענות עליהן, אבל אנחנו צריכים להיכנס לאינטימיות הזאת, ורק אם ממש לא תחשפו לי, אם לא תחשפו לי משהו מאוד חשוב, יכול להיות שניתן לכם בסוף ייעוץ לא נכון. נכון. אז זה גם משהו לקחת בחשבון, וגם אצלך זה ככה. לבוא פתוחים. זה <laughs> לא פשוט, <laughs> כי לא מכירים אותנו, את יודעת, נכון. לא, לא, גם אם הם לא פתוחים לשינויים הזה. וגם פתוחים לחשוף באמת את, הם, את, את האמון. האמ, את אגב, האמת? את מחתימה את הלקוחות על איזשהו, או, או, או את חותמת להם, או שניכם בעצם, את יותר להם, אני מניחה אצלי זה גם וגם, אה, על איזשהו מסמך אה, סודיות? האמת שלא, אולי כדאי לעשות את זה. אה, זה, זה, זה מה שנאמר, אה, זה כאילו, זה לא בעל פה. זה פשוט... מ, זה מ, נאמר מ, בעל מ, פה. בואי נאמר, אה, אני... מבחינתי זה אחד מהיסודות וה... והדברים הכי חשובים במקצוע שלי, ה... לשמור על הפרטיות של הלקוחות שלי. אז אני אומרת לך, כ... כ... גם כמנטורית עסקית, <laughs> שזה עוד כובע שיש לי, זה משהו שאני חושבת, למען השקט שלך. כן. זה לך אולי, במיוחד אם את, <laughs> אני מדברת על, כאילו את באה לסדר חפצים במטבח ו... ובחדר שני. אולי פחות, אבל אם את גם, אבל בגלל שאת לא יודעת, לאן, את לא תמיד יודעת מה יהיה, אולי כדאי שאת יודעת שתחתמו על איזשהו הסכם סודיות, שהלקוח יראה שכחלק מההסכם שלכם, או שזה יהיה כתוב באיזשהו משפט כזה, וזה נותן לך איזשהו רוגע בראש. יכול רוג להיות, לברש. זה רעיון טוב. תביאי על זה, כן. אז הנה ככה נתתי עוד <laughs> טיפ קטן, לא יכולה לברוח מזה, מה לעשות? בכל זאת בעלת עסק ותיקה גם. אז אני רוצה לסיים, תמיד אני מסיימת את הפרקים עם אולי ככה שמעת כשהאזנת לפרקים הקודמים, שיש לי שיעורי בית שאני נותנת למי שרוצה לעשות קצת שיעורי בית. אז השיעורי בית מהפרק הזה, הם תבחנו כמה אתם מרוצים מהסדר שיש לכם כיום בחיים, בבית, בעבודה, במידע האישי שלכם, באילו תחומים הוא מסודר יותר, באילו תחומים הוא מסודר פחות, עד כמה זה מפריע לכם, מתסכל אתכם, מבזבז לכם זמן וכסף, אם בכלל. ואם אתם רוצים להתחיל לשנות את זה. אם כן, אז אתם יודעים ליצור קשר עם ארבל, עם התחום שאתם תרצו לשפר אינו הסדר הפיזי, ואת תגידי לי איך את רוצה שיצרו איתך קשר, דרך הדפים. דרך הדפים, גם? דרך וואטסאפ, דרך... אוקיי, נשים את uh, כל הטלפון. הפרטים האלה, בתור הפרק, או איתי, אם התחום שאתם רוצים לשפר, את ה... לשפר נוגע למידע האישי שלכם, אתם כבר יודעים לשלוח לי מייל או הודעה כתובה בוואטסאפ, או, או דרך העמוד שלי בפייסבוק. אז תודה לך. איזה כיף. כן, היה. אני עדיין בהתרגשות. תמיד זה ככה. רק אחרי שזה יעלה לאוויר, אז תדע, עדיין תהיה התרגשות, אבל אז כבר את תתרגלי. אז כן, כי כולנו יוכלו לשמוע. נכון, זה גם שלב מאוד מרגש. ותודה לכם המאזינים והמאזינות על שהקשבתם, וכמובן שאם יש לכם שאלות או רעיונות לנושאים אחרים הקשורים לניהול כלכלי או לניהול מידע אישי ועסקי, שתרצו שאני אסביר בפרק עתידי בפודקאסט, אז אתם יכולים, כמו... שאמרתי לכתוב לי או למלא שאלון שמצורף uh, תמיד לסיכום הפרק, uh, תמציאו שם, תרשמו את השאלה שלכם ואני בטוחה שגם אחרים יוכלו ללמוד מהתשובה שאני אתן ואתם כמובן תקבלו מענה לסוגיה שמעניינת או מטרידה יותר. אז בא בינתיים, ביי ביי.